דברים שאני לא עושה, זה להשתתף בישיבות ממשלה. באופן מפתיע. אני לא... ולכן לענות תשובה הגונה על השאלה שלך... רגע, רגע. אז שוב, מה שאני אומר זה מתוך הערכות או מתוך מבחינת ההיסטוריה. אם נבין את הראש הישראל. ישראל פעמיים פעלה באופן נחרץ נגד מתקנים גרעיניים ערביים. האחד היה ביוני, חג שבועות, 81, כשישראל חיסלה את המתקן הגרעיני העיראקי או סיראק מדרום לבגדד. מקרה שני לפני כ-10 שנים, בסוריה, מה שלאחרונה התחילו לדבר, ב-2007. אם אני מבין נכון את הראש הישראלי של אלו שיושבים למעלה, ולא כל יום מדווחים לי, אני מניח מזה שכאשר ישראל יודעת על קיומו של מתקן בעייתי מאוד, כמו מתקן גרעיני, של נשק השמדה המונית, אז ישראל פועלת באופן החלטי, נחרץ וחזק כנגד הדבר הזה. ישראל לא תפעל כנגד קטיושה פה, או כנגד מקלע כבד שם, לא כנגד מטוס כזה או אחר במקום כזה, או כנגד מחסן כזה או אחר. ישראל תוצא למלחמה, אם בכלל, כאשר ישראל תרגיש סכנה קיומי, ולא סכנה כזאת או אחרת ממטוס, נורא ככל שתהיה. זה כנראה העיקרון של הפועלים. כל עוד ישראל לא חשה באיום קיומי מול איראן, ישראל תתקוף בצורה, נגיד, כירורגית. פה מתקן, שם מטוס, כתב"ם, כן, כלי טיס בלתי מאויש, או דברים כאלו. משהו גדול, כפי שהיה אז, כנראה רק כאשר יש סכנה קיומית, כי אז יש גם הצדקה פנימית, כי אתה צריך את ההסכמה של הישראלים, גם השמאל, וגם השמאל לא רוצה למות. אבל הוא חי, הוא... גם השמאל לא רוצה שיזרקו עליו לא פצצה גרעינית ולא נשק כימי. וכאן, רק להזכיר לך, את המדינה בנה השמאל, הקים השמאל, מה לעשות, בן גוריון, הוא לא היה מחסידי בגין. שומר הצעיר, זה כאילו זה. אני אומר, עם כל העובדה שאני ידוע ולא מסתיר את זה, אני חבר של בנט, שכן שלי, חבר שלי, וכל מה שאתה עושה, הודעתי את זה, פרסמתי. אני רק אומר, אתה לא יכול לדחוף מתחת לשטיח קבוצה אדירה שעשתה בלי סוף למען המדינה. תראה, 8200, היחידה שאני גם, אם הבחירות היו 8200 בלבד, מרץ הייתה לה 80% מהכנסת. אני אומר לך, זה בשיא הרצינות, זה כוח האדם של 8200. אבל לא היום. האליטה של צפון תל אביב, לא, אני מדבר על 8200, יחידת המודיעין המובילה. 8200. 8200 זה יחידה של צפון תל אביב ועם שלוחה ברחב ירושלים. זה הנוער שמגיע ל-8200. מה לעשות, אנחנו לוקחים את האנשים עם הראש המתמטי הכי טוב. ומה לעשות, הם לא באילת ולא בקריית שמונה. בסדר, היחידה צריכה לתפקד על פי המצב הידוע. לא אנחנו יצרנו את מערכת החינוך, לא אנחנו אשמים בכישלונות מערכת החינוך כמו כאלו ואחרים, אנחנו צריכים לתפקד ביחידה. ולכן 8200 בנויה בחלק החשוב שלה על אנשים שברגיל כנראה יצביעו מרץ. אז מה אתה חושב, ש8200 שזה היא משרתת את האג'נדה של השמאל? לא, היא יחידה צבאית שמתפקדת עבור מדינת ישראל. וכל מי שיש לו אג'נדה כזאת או אחרת, מניח אותה בצד, וכאשר הוא עושה את העבודה, הוא עושה את העבודה. נקודה. חוץ בגלי צהל. אתה יכול להתייחס לנושא העזתי? הנושא העזתי, מיד. יש פה שאלה חשובה, הנושא העזתי. מיד. הנושא העזתי, שאלה שלדעתי אין לאף אחד תשובה אמיתית עליה. כי הסיפור של עזה זה כמו סיר לחץ שאין לו שסתום ביטחון, שהאש מלמטה בוערת והלחץ רק הולך וגובר, כאשר ברור לכל מי שיש לו עיניים בראש הדבר הזה מתישהו יתפוצץ. כאשר יש מצור על עזה, לא רק איתנו, גם המצרים. ואתה יודע מה? אם אתה משווה מה אנחנו נותנים לעזה, מה שהמצרים נותנים, אתה פשוט תגלה דבר נורא, נורא. שהישראלים שולחים לעזה כל כמות מזון שהעזתים יכולים לרכוש. אין להם הרבה כוח קנייה היום,
אבל בעבר 900 אלף מסעיות דאבל, כן? כפולות, היו עופות לעזה כל יום עם אוכל וכל מה שהם צריכים. היום קצת פחות, מה שיש להם פחות כסף לשלם. אבל הם אכלו עליהם. המצרים, מה נתנו להם? רק את המוות עשו להם. מעבר רפיח סבור רוב הזמן, לא מכניסים, לא אוכל, לא מים, לא גז, כלום מהרפיח. מהמצרים שמשתתפים, שהם חלק מהמצור על עזה, הם הרבה יותר אכזרים כלפי ראשי עזה מאיתנו. החשמל בעזה, חלקו מגיע מטר, הדלק, ואיפה אתה חושב לוקחים חולים מעזה לטיפול, נגיד אונקולוגי, דברים כאלה. ישראל עושה את זה, לא המצרים. זאת אומרת שיש שתי מדינות שעושות מצור על עזה בגלל חמאס, מצרים וישראל, כשהמצור המצרי הוא הרבה הרבה יותר גרוע ממה שאנחנו עושים. לא שאני משווה את עצמנו למצרים, אבל זה המציאות, זה דבר ראשון. דבר שני, ישראל לצערי לא משתמשת בהסברה הנכונה לגבי עזה. עזה קיבלה במשך העשר שנים האחרונות, מאז יוני 2007, מאז שחמאס השתלטו על עזה, עזה קיבלה מיליארדים של דולרים מכל מיני צינורות, דרך אונרה, ארגונים בינלאומיים, דרך חבר של הרשות הפלסטינית, מזכורות למיניהם וכל הדברים הללו, מיליארדים. אם הם היו משקיעים את הכסף הזה, במקום בטילים ובמנהרות, בבניית בתי חולים, לא צריכים את הבית חולים הישראלים, בהתפלת מים, רבק, התפלת מים, היום במזרח התיכון, מדינה שלא מפילה מים, היא צמאה למים, כי המזרח התיכון, לא רק בישראל, מתייבש. מצרים מתייבשת, עכשיו סוגלו את המים באתיופיה, כן, הנילוס. סוריה בכלל גמורה עם כל מערכות המים שם בגלל המלחמה. לבנון מתייבשת, ירדן מתייבשת. זאת אומרת, מה לעשות, שינוי אקלים וכל הדברים, כבר יש כמה שנים טובות שרמת המשקעים במזרח התיכון הולכת ויורדת באופן ברור, ומה לעשות, זה מה שקורה בכל השינויים האקלימיים. מדינה שערוכה לזה באמצעות מתקני התפלה, חיה ושותה כמו שצריך וגם השקעת הגינון. מדינה שלא ערוכה לזה. בעזה הם צריכים, לפי המדד הישראלי, שני מתקני התפלה, לפי מספר האנשים שם. לא בנו אפילו אחד, לא מתכננים אפילו אחד. למה? כי את הכסף שולחים הולכים למנהרות לא שיקמו את עזה. שלושה סיבובי אלימות היה איתנו. 2008-2009 בתפר, 2012-2014. בתים נהרסו, לא בנו אפילו אחד מחדש. למה? כי העולם נותן כסף בלי לקחת חשבון, בלי לעשות דין וחשבון. ולכן זה הבעיה, שהעולם מביא כסף, אבל הכסף הולך למקום הלא נכון. אילו היינו מקפידים על העולם, תביאו כסף על דברים נכונים, ולא דברים לא נכונים, אולי היה משהו אחר. אבל לצערי מה שקרה בעזה, שאנחנו התעלמנו מהדבר הזה. העולם מתעלם, נותן כסף, והכסף הולך למקומות הלא נכונים. והתושבים מתפוצצים מזעם. לא הזכרת את טורקיה בשנה הזאת, שהיא לא תיתן לפרס לאיראן. אני לא סומך על ארדואן בכלום. ארדואן אימפולסיבי, פועל בחלק מהמקרים גם בניגוד לאינטרס של טורקיה. אדם דיקטטור מכל בחינה, רוצה להחזיר את האימפריה העות'מאנית, מדבר על זה בגלוי, ואיסלאמיסט מהסוג הגרוע ביותר, שעם החברים שלו זה האחים המוסלמים וחמאס. זה ארדואן. זה שהוא עם איראן מסחר את פסדובל, פעם כן, פעם לא, צעד קדימה, שניים אחורה, זה בגלל שיקולים פוליטיים שלו וכו'. איראן אגב, אם דגענו באיראן, איראן מדינה שמתי שהוא תקרוס, יקרה לה מה שקרה לברית המועצות שהתפרקה, וליוגוסלביה, צ'כוסלובקיה. איראן היא מדינה שבנויה מכמעט 40 יחידות אתניות. הפרסים הם כחצי, חצי, לא יותר. כל השאר, אזרים, בלוצ'ים, ערבים, קשקאים, לורים, קורדים, טורקמנים. אין כמעט אומה באסיה שלא מיוצג בתוך איראן. הם מעולם לא הפכו לעם אחד. מעולם לא עברו קטנה של גלווניזציה, כן, של התאחדות והתלכדות, ולכן זה דיקטטורה, בין אם זה דיקטטורה חילונית כמו שהיה בימי השעה, לאומית, או דתית כפי שהיא היום. הדבר הזה מתישהו יקרוס, אין דבר כזה שנשאר לתמיד. זה יכול לקרות עוד שנה, 5, 10, 20, לא יודע, אבל זה יקרה. מה שקרה implosion,
כניסה פנימה. זה מה שיקרה. מה שכל פעם רואים זה את הסבבים. פעם היה סדר ב-2009 של פרעות רחוב, התחיל בדצמבר האחרון והם דיקרו אותו, ועכשיו צריך לראות האינטרוולים, בעת הזמן הולכים ומתקצרים, כמו אם תרצו צירים של אישה לפני לידה. כן? כל עוד זה כל חצי שעה היא עוד רגועה. כל זה מגיע ל-10 דקות, זה מתחיל להתארגן. כל זה 3 דקות, כבר כדאי להיות בחדר לידה. אוקיי? זה הסיפור. כאשר סבבי האלימות בתוך איראן יהיו יותר צפופים, אנחנו נדע שהלידה הולכת ומתקרב. למה אנחנו, המנהיגים בארץ, קוראים לערבים בארץ ערבים פלסטינאים? למה לא אומרים ערבים ישראלים? למה בכלל משתמשים במילה של... שאלה טובה, ואין לי איזה הסבר. למה לא אומרים ערבים? כי זה עניין ש... תראה, יהודי שורא בתקשורת, אומר, הפלסטינים הישראלים חושבים ככה, אתה יודע, זה נראה יפה, זה נראה אינטליגנטי, זה נראה מתקדם, ליברלי, פרוגרסיבי, נחמד, הגון. פוליטיקלי קורקט. זה פוליטיקלי קורקט, כל הדברים האלה. מי לא רוצה להיראות אותה? ואז אם יש לו גם משקפיים עגולים, אז אתה לא מבין. כן. זה הסיפור יכול להיות. איך מדינת ישראל מתייחסת למעורבות הרצינית של רוסיה, שנמצאת תראה, א', ההתייחסות הישראלית לא מעלה ולא מורידה. פוטין היום עושה מה שבא לו, בין אם הישראלים אוהבים את זה, אם הם לא. כל מה שאתה צריך כמדינת ישראל, זה לוודא שאתה מתואם. מתואם עם הרוסים. לא מפיל להם מטוסים כמו השטות שעשה ארדואן. לא מפציץ את מה שהם עושים על האדמה, כמו שהם חושבים שאנחנו נעשה. נזהר מאוד מה שנקרא. אתה יודע, כמו, אתה יודע, איך כיפודים עושים ילדים. לאט ובזהירות. אותו דבר, אתה צריך להתייחס עם הרוסים. כל אתה מתואם איתם בזהירות ולאט, אתה אומר בסדר. מה האינטרס שלהם? תוכנית האמירויות. ואם דיברתי עם בנס, עם אלה דיברתי על זה, ודיברתי עם גילה גבליאל, דיברתי עם ליברמן, ודיברתי על זה עם השר אלקין. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל השר אלקין, הוא המוח הכי טוב בממשלה, כולל נתניהו. אני אומר לך את זה בשיא הרצינות. מתמטיקאי, מתמטיקאי אמיתי, אדם עם ראש אנליטי בצורה מדהימה. ואי שחמד, אגב, היה סגן אלוף בעולם, שחמד, לא? הוא גם כן היה, כן, כן, הוא שחקן שחמד. אלקין, לדעתי, מוח לא נורמלי. עכשיו, בתוכנית האמירויות מיד, יש פה דברים לפניך. תוכנית האמירויות. כבודי רבותיי, במזרח התיכון יש שני סוגי, וזה בקצרה, יש שני סוגי מדינות. האחת, המדינה הכושלת, והשני זה המדינה המוצלחת. המדינה הכושלת זה כל אותן מדינות כמו עיראק, סוריה, תימן, לוב, אלג'יריה, סודאן, תימן כמובן, כל המדינות שעשויות מקונגלומרט, כן? קיבוץ לא מלוכד של שבטים, קבוצות אתניות, כמו ערבים, טורקמנים, קורדים, פרברים, קבוצות דתיות כמו מוסלמים, נוצרים, עלאווים, שיעים, סונים, קבוצות דתיות כאלו. אלה המדינות הכושלות, כי המדינות הללו לא מלוכדות פנימית ולכן סכסוכים פנימיים וכל הדברים הללו. לעומת זאת, המדינות היחידות המוצלחות במזרח התיכון זה האמירויות של המפרץ. כווית, קטאר, אבו דאבי, דובאי, ראס אל חיימה, פוג'ארה, אלה האמירויות. למה הן מוצלחות? כי כל אחת מהן היא הומוגנית, לא בגלל הנפט. לדובאי אין נפט. ודובאי היא מדינה מוצלחת. עיראק יש לה המון נפט. גם לוב יש לה המון נפט. מדינות כושלות. זאת אומרת, לא הנפט הוא הסיבה, אלא העובדה שאותן אמירויות במפרץ מוצלחות בגלל שכל אחת מהן זה שבט אחד בלבד. כווית זה אל-סבח, זה השם של השבט. קטאר זה אל-תאני. אבו דאבי זה על מיין, כל אחד יש לה את העל, כן, שבט משלה. ובאי יש לך חברה הומוגנית, אתה מקבל חברה מסודרת, מאורגנת, עם מנגנונים שלה, מערכת פוליטית מסודרת, מערכת כלכלית מצליחה. לא מה זאת אומרת, אתה מקבל מדינה מפורקת ומפוררת, כמו עיראק, סוריה וכל הלאה, על פי מפתחות, שבטי, אתני, דתי ואו עדתי. אתה מקבל בלגן וגיהנום. ולכן, אם אנחנו רוצים לפתור את הבעיה עם הפלסטינים, אין ברירה, אלא להקים אמירויות על בסיס המשפחות של הערים. למשל,
ברמאללה, בעיר רמאללה, אמירות בשביל השבטים ברגותי, טוויל, אבו עין של רמאללה. עוד אמירות בחברון הערבית, בשביל ג'אברי, המוסנן, הקוואס, מנאצ'ה, תמימי, השבטים של חברון. עוד אחת ביריחו בשביל עריקת, עוד אחת בשכם בשביל מסרי, תוקן ושקעה. אותו דבר בקלקיליה, טולקרם, ג'נין, כאשר גם צריך להכיר בעזה כמדינה. מה לעשות, עזה זה מדינה למי שאנחנו לא יודעים. עזה מדינה. לא אוהבים אותה, לא נחמדים איתה, אבל זה מדינה, פנימית זו מדינה. יש לה ממשלה, ויש לה צבא, ויש לה משטרה, ויש לה מערכת משפטית, ויש להם תעשייה צבאית, ויש להם תעשייה, כל מה שאתם רוצים יש להם שם, לכן זו מדינה. לא אוהבים אותה, לא אוהבים אותה, וזו מדינה. ולכן, זה הפתרון. להקים אמירויות, כשישראל נשארת ביהודה ושומרון במרחב הכפרי, מציעה אזרחות ישראלית לכפריים, שהוא לא יותר מ10% מהאוכלוסייה, יחיו אותנו כמו ערבי הגליל, זה הכל. וזה לכן הפתרון. מי שרוצה ללמוד על הפתרון הזה, www.palestinianemirates.com palestinianemirates, לא רק פשוט לזכור, palestinianemirates.com אוקיי, תסתכלו, תראו. זה רעיון שצריך לשווק. אני, במסורת האקדמית שלי, קשה לי לעמוד ולשווק. לעשות שיווק צריך ריסורסס. טלוויזיה, רדיו, עיתונים. מי שחושב שהעיתון הזה, שהרעיון הזה טוב, אני מוכר את הרעיון, תקדמו אותו. ממש, אני נותן לכם אותו בחינם. קדמו את הרעיון הזה, גם פה בארץ, גם פה בארצות הברית, גם בישראל. אין ברירה, לדעתי זה הפתרון היחיד, כי הוא היחיד שמחובר לסוציולוגיה ולא לחלומות על קיומם של עמים לא קיימים. שאלה אחרונה, כי אני רבותיי, יש לי בעוד שעתיים וחצי יש לי טיסה. סליחה? מה עם זה שהם מתרבים? זה אמירות קטנה. הם מתרבים הרבה פחות מה שאת חושבת. הם מתרבים הרבה פחות ממה שמאיימים עליהם. זה הנתונים, כפי שראה הקרקע, הרבה מאוד עוזבים, הרבה מאוד מוכן. גברתי, שאלה אחרונה, רבותיי, עוד שעתיים וחצי של טיסה. מה עם הרבה יותר שארצות הברית? מה התפקיד שארצות הברית ממלא כיום במזרח התיכון? תפקיד הרסני היא תמיד מילה. והיא תמיד תמלא. למה? כי בוושינגטון די-סי לא לומדים. ומזרח תיכון צריך ללמוד. מה לעשות? מזרח תיכון זה מקצוע. צריך להבין את הראש, להבין את המסורת, להבין מה שמפעיל אותם. ואנשים פה באמריקה חושבים שהם יודעים הכל כי הם אמריקאים. ואתה יודע, פעם ג'ים בייקר, שהיה שר החוץ של ג'ורג' דאבליו האבא, ג'ורג' בוש האבא, אמר לאיתן הבר, שהיה אז מזכיר הממשלה של רבין, אמריקה is right, even if אמריקה is wrong. אתם צוחקים, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, כי בוושינגטון די-סי אנשים משמאל ומימין, רפובליקאים ודמוקרטים כאחד, הולכים עם תחושה שהם יודעים הכל, הם יכולים הכל. וכשאתה ניגש לבעיה מזרח תיכונית עם גישה כזאת, פגרת, לא תצליח. למה? כי זה לא עובד. האם אנחנו יכולים להשפיע באיזושהי צורה? הדבר היחיד שאפשר להשפיע זה לעשות קורס על המזרח התיכון למקבלי החלטות בוושינגטון די-סי. אם יש לך השפעה, אני זורק הכל, מגיע לשם הזה. אל תשלמי, קפה. תודה רבותיי. בגלל 700 שנים הבאות, אם ירצה השם, תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה לך.